בחזרה אלינו, עובדת סיעודית מנפאל נעצרה היום בחשד שהתעללה בקשישה בת 85 בה טיפלה. בני משפחתה של הקשישה הציבו מצלמות נסתרות בעקבות סימני אלימות שהתגלו על גופה. מדווח כתבנו יוסי מזרחי. זה נמשך כמעט שנתיים. מטפלת בת 31 מנפאל התעללה בקשישה סיעודית בת 85 וכך זה נראה. כשהקשישה ניסתה להתרומם, העוזרת משכה בראשה בכוח, הורידה אותה לכיוון הרצפה, ואחר כך עזבה לעיסוקיה, הקשישה נותרה על הספה. במקרה אחר המטפלת מכה את הקשישה ברגליים, בפנים, ולסיום פשוט נשכבת אליה כדי שזו לא תוכל להתרומם. אפשר לספר לנו מה קרה בבית? המטפלת הגיעה לאותה משפחה מאזור חדרה דרך חברת כוח אדם. למרות שהיא שוהה בארץ באופן לא חוקי, היא הייתה נוהגת לנעול את הדלתות כדי שבני משפחת הקשישה שביקרו מדי יום לא יגלו. אבל כשחשדם התעורר הוצבו מצלמות סמויות שחשפו הכל. הנחת הרגליים על הקשישה במהלך מנוחה. וכשהקשישה נפלה, כאן מימין למטה אפשר לראות את הרגליים וחלק מגופה. המטפלת פשוט ישבה בצד השני של הסלון, המשיכה לצפות בטלוויזיה, ולא עשתה דבר. כמה שניסינו לכבד אותה, וכן להשאיר אותה בבית, ולא לשלוח אותה לשום מוסד כדי להגן עליה ממקרים כאלה, ופינקנו את המטפלת הזאת, ורק ביקשנו ממנה שתטפל טוב בסבתא, ובצערנו זה לא עזר. בית משפט השלום בחיפה העריך את מעצרה ב5 ימים. החשד, תקיפה והתעללות בחסר ישע. התעללות חסרת רחמים, חסרת אנושיות. התעללות שנמשכה יותר מדי זמן.